כנסת ישראל התפזרה אתמול, מה שאומר שעכשיו יאיר לפיד הופך להיות ראש הממשלה. אנחנו יצאנו לשטח לבדוק מה העם חושב, והאם ישראל צריכה עוד בחירות. הצלחתי להאמין שנפתלי בנט יש בו איזה כנות שהוא באמת רוצה בטובת העם. ברוך שפטרנו מעונשם של אלה. כל מי שמנסה לפגוע בחלשים, הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים ופוגע בו בחדרה. אני חושבת שזה עוול נוראי, מבזבזים כספי ציבור, עוד מערכת של בחירות, עוד מערכת של בחירות. אני מאוד אוהבת את לפיד, הוא מאוד מאוד מתאים לתפקיד שלו. אני חושב שברוך שפטרנו מהם ומשותפיהם, לא שייכים אלינו. זה ממשלה שכושלת מהרגע הראשון. אנחנו מחכים לממשלה חדשה, יציבה וטובה, בראשות ביבי נתניהו. זה היה מאוד צפוי, אנחנו חיכינו לזה. אני בתור איש ליכוד, שאנשים לא האמינו שביבי חוזר. ביבי מיד חוזר, לא הרבה זמן. מצד שני, תשמעי, בתקופה הקצרה הזאת שהם היו, את שמה לב איזה אסונות שקרו לנו פה במדינה, אנשים פשוט לא מודעים לזה. התושבים שפגשנו היום בירושלים די מרוצים מהדרמה הפוליטית שמסיימת את ימיה של ממשלת בנט לפיד. אני בשמחה גדולה כי אנחנו מאוד רוצים שביבי יחזור. הרמנו כוסות כל החברים ביחד, אנחנו מקווים מאוד שהפעם ביבי נתניהו יחזור חזק מאוד, עם הרבה תובנות, עם הרבה שכל, וידע איך לנהל את המדינה. אבל אני שמח שהתפזרו, זה היה בלבול אחד גדול. ממשלת שמעת זה, לא ממשלה הזאת. שלט שהביאה רק חורבן והרס במשך שנה שלמה. עכשיו יגיע הזמן שיחליפו אותם. אתה בעד פיזור הכנסת? אני חושב שזה נוראי למדינת ישראל שמפזרים את הכנסת. זה בזבוז של כספי ציבור. המשמעות של ללכת לבחירות עוד עלויות גבוהות למדינה. אך עם זאת, אזרחים רבים מרגישים שהקולות שלהם הלכו לאיבוד בפעם האחרונה שהצביעו בכנסת. אני בתור אחד שבחר בנט, מאוד התאכזבתי ממנו. כל ההבטחות שסביבם הוא לקח את כל הקולות, הוא הפר אותם. בסוף אתה מבין שעובדים עלינו בעיניים קצת. כאילו בסוף כולם עושים את אותם משחקים, כאילו מין תחושה כזאת שזה לא כזה משנה. כולם אותו דבר בסוף. כולם אותו דבר. עכשיו תראי אותם, כולם רצים, רק מדברים, מבטיחים, ולא עושים כלום אחר כך. שנה. זה הזמן שהצליחה לשרוד ממשלת בנט לפיד. בציבור מוכזבים, בעיקר מהכישלון של הממשלה, לפתור את המשבר הכלכלי. כל המחירים האלה שעלו, ולתת כספים לגויים, ואנחנו נצטרך לאכול אותה, לשלם את המיסים האלה, זה לא דרך. מסכנים הצעירים שלנו ברחובות, שירתו צבא, יש להם ילדים קטנים, המשכנתה חונקת אותם המשכנתה. פה יותר יקר, תשמעי, מאשר בניו יורק, אז זה קצת מגוחר. ישראל הולכת לבחירות בפעם החמישית בשלוש שנים וחצי. האזרחים רוצים שינוי, אבל מתקשים להקל את הטלטלות הפוליטיות שמשפיעות על כל אחד מאיתנו. אבל כמו שאת רואה, הוא מנהיג, הוא ראש הממשלה מבחינתנו גם בינתיים. הוא אצלנו תמיד על הקיר.